אתם שואלים אותי מה התשובה שלי, אז אני מעדיף להגיד מה התכנונים שלי בעניין התשובה. אם אני אוסיף תפילה שמשהו מהתכנונים האלה יצא, אז אני בשנים האחרונות, בתוקף האישיות שלי, בתוקף התפקיד שלי, בתוקף המציאות המשפחתית שלי, מתערב כל הזמן בעולמו של הקדוש ברוך הוא. מנסה לשלוט, מנסה לנהל, מנסה להוביל, לפעמים גם לעזור לכל מיני אנשים, למשפחה, לישיבה. אבל זו מציאות שאומנם רבי עקיבא טען שזו המציאות בעולם, לא עשתה אדם, האדם נולד לא מהול, כי הוא רצה ש... הקדוש ברוך הוא רצה שנתערב בזה, אבל לפעמים ההתערבות מגיעה עד לכאן, אולי יותר מדי. המשמעות של חיים שמנהלים דברים ולא חיים איתם, זה לחיות בכמה מובנים מחוץ עליהם, להסתכל עליהם כעל אובייקט, כעל דבר מנוכר, כעל דבר ש... צריך להפעיל אותו, להנדס אותו, לתמוך בו, לסדר אותו, לדאוג מימין, לדאוג משמאל. הכל דברים מאוד חשובים, אבל חסר לפעמים מול כל הדוינג הזה, הבינג, של להיות עם לזרום את כמציאות של אדם שמהנדס את העולם, היא באמת מציאות קצת עוינת, קצת מנוכרת, קצת רוויית מתח וקצת נטולת חיים הרבה פעמים. האנרגיה זה לא אנרגיה של החיים עצמם, זה אנרגיה של להנדס את החיים. פחות חיים מת. ואני הייתי מנסה, לא בטוח שאני אצליח. זה דבר מאוד בנאלי, כן? לא חושב שאני מחדש פה... מישהו, משהו למישהו בשאיפת החיים הזאת, אבל אצלי זה בהחלט אגזים, ואני במפורש, אם אפשר במסר לילדים שלכם, אם יש לכם ילדים ואני מקווה שיש, יותר כריסטופר רובין מאשר פו, וצריך לחזור ולזכור ש... לחיות את עולמו של הקדוש ברוך הוא. רב אהרון הגדול מקרלין נהג להגיד שתופעה של אדם שמנסה כל הזמן לארגן את העולם, הוא כל הזמן נמצא מסביב, הוא כל הזמן נמצא ביעד הבא, באתגרים ליעד הזה, בסיכונים שנובעים מהיעד שעבר, הוא נמצא כל הזמן באיזשהו שם, באיזשהו נקודה, נמצא באיזה מצב שהוא כל הזמן שם. ויש בני אדם שנמצאים, איפה שנמצאים, נמצאים באותו רגע, נמצאים במצב של כאן. שהם נמצאים במה שהם נמצאים במעט האחוזים. בן אדם שהוא מארגן, הוא תמיד חצי במה שהוא נמצא וחצי, ביד הבא, חצי בסיכונים, חצי באתגרים. ומה נאמר על האנשים של שם, אומר רב אהרון הגדול מקרלין, שם תהיה קבורתכם. שם תהיה קבורתכם. מי שהוא נמצא בשם הוא למעשה מת. אז אני רוצה לאחל לכם, לי, לביתי, לילדיי, לנכדיי, לישיבה, חיים של הרבה כאן, חיים שהם אמיתיים, חיים שיהיה בהם יראת שמיים, פשוט נראה את השמיים ולא נהיה כל הזמן מאותגרים על מהעולם החיצוני, יראת שמיים מלשון ראיית שמיים, חיים שנזכה לראות שיש מעלינו שמיים ולא נשקים כל הזמן במהמורות שבדרך שהקדוש ברוך הוא יחתום את דינינו לטובה